אולמרט. לא, מתן אייקון. עכשיו, הוא בירושלים, גם שם הסתובבות. גם שם לא היה לנו ויכוח לגבי העובדות. אני ככה היחיד היה בפרופסיה של בית המשפט. שם בירושלים, רגע, רבותיי, סליחה, רבותיי, סליחה, רבותיי, רבותיי, אני מבקש, אנחנו כבר מתחילים. מה נשמע עם ניסי משעל? ערב טוב לכם וברוכים הבאים לתוכניתנו מה נשמע עם ניסים משעל. רגע, אבל אתה לא ניסים משעל. ניסים משעל כשם לתוכנית מושך צופים, אבל כשרואים אותו אנחנו מאבדים צופים, ולכן התוכנית נקראת ככה, אבל אני מנחה אותה. מוזר. מוזר, אוקיי. הערב עמנו באולפן עורך עיתון הארץ אלוף בן, האלוף במילואים עורך גל, הפרופסור יהושע מרדימון מהאוניברסיטה בירושלים, חבר הכנסת שאין טעם לזכור את שמו כי הוא זמני לחלוטין, וכמובן האיש על פי חוק גלי צהל לא ניתן לערוך דיון בלעדיו, רזי ברקאי. רבותיי, רבותיי, מה דעתכם המלובנת על גזר הדין של אהוד אולמרט? מעניין, ומה דעתך עורך גל? ונעבור אליך חבר הכנסת האנונימי. האמת שזה כבר אמרת בתוכנית הבוקר היום, דווקא עוד חר, אז היא מאוד מעניין אותי לשמוע. אכן חומר למחשבה, לצערי אנו נאלץ לקטוע את הדיון עקב התפתחות דרמטית בבית האח הגדול. אני מזמין את הצופים להצטרף אליי לדיון עם 76 פרשנים על מה שקרה ליד הבריכה. ערב טוב לכם. אני לא חושב שהם הצינו את הנושא. אם היית מקשיבים... לא, לא, אתה לא הקשבת. מה אתה אומר? לא באמת הקשבת. מה זה לא באמת? אתה תחליט... אני רואה אותך. אני לא מוכנה לקבל את זה.